גם נשמע את זה עד לפעמים ביום, צריך לצחוק על זה. כלל משפחתי מובהק, אבל אני זוכר את הבדיחה. אז הבדיחה היה, ראית, שמישהי נכנסת ככה לחדר של הבן, היא אומרת לבן, you know, ככה, ברוני. ברוני זה ככה, you know, שם של Lower East Side של ניו יורק. צריך לקום, לך לבית ספר. אמרנו, לא רוצה לקום. צריך לקום, לך לבית ספר. לא רוצה לקום. ראית, ככה, תמלי, you know, סיבה אחת, כאילו, תשמי, המורים סונים אותי, התלמידים סונים אותי. סיבה אחת, שאני אקום. ראית, ללכת לבית ספר, תשמע, אתה בן 55 ואתה המנהל. זה אומר שהשאלות הקלות, השאלות הקלות שאנחנו חושבים שפתענו אותן, זה לא שפתענו אותן, אלא מה קורה? אנחנו ככה עוברים את הגיל שזה לגיטימי להתמודד איתן. נכון? כאילו ככה הגיע, טיפש, אתה יכול להתמודד עם כל פעם שאתה רוצה, אבל סימן, זה אחד הדבר, פשוט טרגדיה של העולם המערבי, סימן של התבגרות שאתה כבר לא מתמודד עם שאלות אמת. נכון? התבגרת, אתה כבר לא שם. ואם אתה אכן עדיין מתמודד עם שאלות אמת, זה אומר שיש לך איזושהי בעיה של להתבגר, זה בסדר. ואגב, זה נכון בתחום הרוחני הכללי, נכון גם בבית כנסת קלאסי של היום. מי שיכנס לבית כנסת קלאסי בשכונה דתית, ואחרי תפילת מוסף, נפנה לאדם כך שלידו ואומר, איזו חוויה רוחנית של הזדהות עם האל היה לי בתוך תפילת מוסף. אז זה נפנה לשני, הוא משוגע. הוא משוגע. מה קרה לו ככה? או יגידו בעל תשובה. ככה הוא עוד לא יתקלש. יתקלם, יבין שלא ככה עושים בתי כנסת, זה לא נעים. נכון? אז יש אלו שככה לא מתמודדים, נכון, עם שאלות יסוד. אז אני רוצה ככה לנסות להתמודד איתכם ככה עם שאלת יסוד מנקודת ראות right, של חוכמה העברית. עכשיו, אני לא בא עכשיו להוכיח עמדה, אין שום עניין להוכיח עמדה, אני בא לעשות transmission, to share with you את איזושהי חוכמה עמוקה ש, שאיכשהו ככה התגלגלה כמה אלפי שנים right, בדבר הזה שנקרא חוכמה העברית. שהוא דבר חשוב, וצריך ככה, ככה להבין ככה מה קשרנו עליה, שזה היה ככה או שנדבר שלא. אז בואו אספר לכם עוד סיפור ברשותכם. כן יכול? אספר סיפור? כן? אפשר? אוקיי, תודה רבה. זה עוד סיפור ככה, ככה, זה הסיפור האחרון אישי. כשהייתי בדנבר, קולורדו, הוצאתי איזושהי ספר, Soul Prince, ראית שנתתי לך? Soul Prince? רק הספרים בעברית. אתה לא נתת לך גם הספרים בעברית? לא. שום דבר לא נתתי לך. איזה מגעיל, מה אתה עושה? לא נעים הסיפור הזה. אז הייתי ככה בסיעור של הספרים בארצות הברית, ספר Soul Prince. Right, וזה הספר כאן אגב שאימא שלי ככה הכי אהבה, דיברתי עם אנדרו על ענייני אימא, עניין זה לא פשוט, נכון? אימא זה לא פשוט. אנדרו אומר לי, תשמע, בגזי סיגל, like a mafia guy, הרג הרבה אנשים, אימא שלו אומר, איזה בגזי מקסים, נכון? אימא זה לא פשוט, שככה ברכות על אימא, נכון? אנדרו שלי, אימא שלי, הייתי ספירוטל, מה קרה? anyways, אז הייתי בסיור הרצאות בארצות הברית, ואתם יודעים, שאתה ככה נותן כאילו ככה עשר הרצאות באותו יום, ואתה רדיו בטלוויזיה, ואתה ספר וכל הסיפור בלה בלה, אתה מגיע לחדר שלך מאוחר בלילה, וזה 11 בלילה. עכשיו, למרות שאני מואר, אחד משמעי, אני אמת אינקרנציה של הבודה, אבל לא לספר בבקשה, אבל חוץ מהעשרה, אתה מגיע שם באחר שתי בבוקר, בלילה, ואתה יושב שם לבד בחדר, וקייבל טבעי לא מעניין, מדיטציה בסדר, עשיתי בבוקר פעמיים, כאילו, ואתה כל היום ככה היית ככה בעניין. אתה בן אדם נורמלי, כי he's kind of bounce off the walls. אז אני בדרך כלל כדי לטפל באיזושהי חוויה של בדידות אמיתית. אתה ככה, כל היום שככה נכנס לחדר, אז יש דרכים שונות לטפל בזה. אני בדרך כלל מטפל בזה דרך טקסטים ארמיים של מאה השלישית לספירה. עכשיו, זה לא עובד לכולם. מה, כאילו, זה פחות יותר ככה, באמת, ככה. אני בדרך ככה סוחב ככה טיפ של טקסטים כאילו, וסוחב את אמיתי, ובאותו יום הטקסטים הלכו לקנזס סיטי, ואני מה לעשות, בדנבר, אני מגיע לחדר שלי מאוחר בלילה, אין לי ככה את הטיפ שלי, אני רוצה ככה, אין לי את הזוהר, אין לי את הגמרא, ככה הייתי עייף עייף מאוד, מה אני אעשה, כאילו אני... חיפשתי, כמובן שהיום, כשאני בדרגה מאוד גבוהה של הערה, הייתי עושה אחרת, אבל אז, אחרי 12 שנה סיפור ככה, אני מחפש ככה, מה לקרוא, מה לקרוא, אני רואה שם, יש שם
מגירה, נכון? אתם יודעים שיש מגירה. מה יש במגירה? בייבל. פריז גאד. אוקיי? יש בייבל. אז בהתחלת הבייבל, זה סיפור, זה ממש אמיתי, אתם יכולים לדאוג שתהיו ככה במלון פעם הבא, יש שם אינדקס, זה בטח איזשהו יהודי כתב, ומחר לחברה, right? יש שם אינדקס, מה, איזה מזמור בתהילים, אתה קורא לאיזה מצב חיים? אתה נמצא, אתה שיקור, תקרא מזמור למד זין, כך כתוב. יש לך בעיות ככה ככה, הולך להתחתן, בלגן, תקרא, ראי, קוף יהודה, נכון? ככה וכו' וכו', ויש כזה ככה אינדקס, איזה מזמור לקרוא לאיזה מצב חיים. ככה ככה זה נמצא, כל גדיין בייבל בארצות הברית, ככה זה נמצא. אז יש שם באינדקס הזה שכתוב, אם אתה בבדידות, תקרא מזמור חב גימו. אני בחור צייתן, ככה יש הוראות כאן. באתי מהשמיים ישיר, כי אני מואר, אני יושב שם וקורא, ואני מתחיל לקרוא את מזמור דוד, אדוני ראש לוח שר, בינו תשע ירביצי נעמי מנוחות, נכון? גם כי אלך בגי צל מוות ואוי רע רע כי אתה, נכון? שבטך, אני קורא ככה, כל התלהבות שאני יכול להביא מכל העולם, ככה חבל לי שלא היה מישהו להשריט ועוד כמה אני ככה מקסים, אני לא יכול לעשות בסדר, אוקיי. גם אמרתי לקרוא, ואני חייב להגיד שעדיין נשארתי בבידוד, אותו דבר כמו שהיה. אבל היה שם מישהי שכתבה פתק, right, if you're still lonely, call Lola in this way. אז אני ככה, לא סתם את הסיפור, אבל אין לי את זה. אבל נכון הוא שאכן, חוויית הבדידות, חוויית הבדידות היא חוויה נוראית. ואכן, בתפיסת הקבלה, האדם מנסה את כל חייו להתגבר על חוויית ה-separateness. My experience of being נפרד, מה שנקרא בזור אלמה דה פירודה, נקרא ככה בלשון פופולרי, אחד הביטויים של אלמה דה פירודה, הוא חוויית הבדידות. זאת אומרת, ניצחתי בלוטו. מה הדבר הראשון שאני הולך לעשות? אני לא עושה מדיטציה. רגע, אני מאוד אוהב מדיטציה. ניצחת בלוטו, אם אתה הולך לעשות מדיטציה מיד, תחפש פסיכולוג. נכון, מה אתה עושה? אתה מספר למישהו. פשוט, נכון? אז תתארו לעצמכם, נכון, ניצחת בלוטו, אתה ככה... אין מי למי לספר. אין מישהו שמסוגל להיות שותף בחוויה הזאת שקרה. זה נקרא בדידות, נכון? אז הצורך... הצורך הפנימי להתעלות מעל החוויה שלי, שמה שגרגורי בייטסון קרא skin encapsulated ego, נכון? אני ככה חי בעולם שלי הנפרד, פינק פלויד קרא החומה, נכון? יש לי חומה, מגן עליי מאוד טוב, אלא מה שמערכי החומה, נכון? לא נעים, נכון? כל מגמת המדיטציה היא בסופו של דבר ברמה הראשונה שלה, זה נכון? לחצות ככה לשבוע את החומה, להתחיל להרגיש את הקשר שלי עם כל המציאות. אז חוויית הבדידות היא חוויה מרכזית בחיי האדם, בלי שאני מסוגל להתמודד איתו, אז כל השאר איכשהו נשאר לי קשה. אז ככה לצאת, רק להתעלות מעל הבדידות ולהגיע ממצב של בדידות למצב של אהבה, למצב של ניכור למצב של חיבור. From alienation to connection, right? From loneliness, right, to loving is a primary human drive in the kind of Kabbalistic, biblical understanding of the world. בואו נבדוק את זה במקרא. איך הבא כל שנייה אחת, רק טקסט אחד היום, נכון? פרק א' של ספר בראשית, והיה אלוהים כי... הבאפטיסטים עושים את זה הרבה יותר טוב ממכם, לא עושים את זה לגמרי. והיה אלוהים כי... טוב. תמר, they're not Baptist. מה לעשות? גם הקהילה שלי זה אותו בית. אתה עושה את זה ככה, in a church? I mean, these guys are great. Praise God! I'm upset. נכון, נכון, אז יום שומע להם, כיתוב, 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 כיתוב. נכון, דהיינו, מי שיש לו חוש ספרותי, שיש לה חוש ספרות, אתה מבין שכיתוב, כיתוב, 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 זה הסיסמה החוזר, טוב, כאילו הבסיס של המציאות הפנימית, בסיס של טוב, פתאום אתה מגיע לפרק בית, ואחרי כל הקיטוב, קיטוב, קיטוב, יש לך פסוק אחד ביחיד במקרא, שפתאום בא וקובע, לא טוב. אין שום מקום אחר במקרא שיש קביעה כזאת, והקביעה לא טוב היות האדם לבדו. Then it's not good for the human being to be לא alone, lonely, נכון? זאת אומרת, הלא טוב של הבדידות עומד ומבטל כמעט את כל הקיטוב של כל הקוסמוס וכל ההוויה. אז הבדידות היא ככה, זו חוויה רצינית, נכון? אז צריך ככה לדעת איך אני מתמודד עם החוויה הזאת? איך אני מתמודד עם החוויה הזאת?